מה הייתם אומרים אם במשך חודשים עשרות מסעיות דיזל היו חונות מותנעות ליד הבית שלכם? הייתם ישנים טוב בלילה? פותחים חלון בכיף? יוצאים עם הילדים לגינה? בישראל 2020 זו המציאות שלי ושל אלפי משפחות. וזה חייב להיפסק. לפי נתוני המשרד להגנת הסביבה, 30% מכל הזיהום החלקיקי בחורף מגיע מרק 5% מהבתים. אותם 5% פולטים בשנה יותר חומרים מסרטנים מכל תחנות הכוח של חברת החשמל, יחד. כן, שמעתם נכון. מה כל כך מיוחד בבתים האלה? יש בהם קמיני עץ. קמין עצים אחד, מהסוג הכי תקני שיש, מזהם כמו 6 מסעיות דיזל שחונות ליד הבית. כל היום, כל החורף, אמיתי לגמרי. עשן הקמין פולט לאוויר כמות גדולה של חומרים מזהמים, כאלה שפוגעים פגיעה חמורה במערכת הנשימה. יש שם המון חומרים מסרטנים, כמו פורמלין, אקרילין, בנזן, עופרת, חומרים שאף אחד לא רוצה בתוך הגוף שלו. והכל נפלט לתוך שכונת מגורים, אל תוך הבית שלנו, לחדר של הילדים. מי שגר בקרבת בית עם קמין עצים, סובל מסיכון מוגבר לחלות בסרטן, מחלות לב, מחלות זיהומיות בדרכי הנשימה ומחלות ריאה. מבוגרים נמצאים בסיכון מוגבר לשבץ מוחי ודמנציה, פעוטות למוות בהריסה. והכל כדי שהשכן ירגיש קצת אירופה. באירופה אגב, קמיני עצים אכן נפוצים, בעיקר באזורים הכפריים. הם כל כך נפוצים, שעל פי נתוני ארגון הבריאות העולמי, 61 אלף אירופאים מתים מדי שנה מהזיהום שהם יוצרים. אבל באירופה קר באמת. לרוב התושבים אין מזגן בבית, ובאזורים הכפריים המרחק בין הבתים גדול. ישראל, לעומת זאת, היא אחת המדינות הצפופות בעולם. יש מזגן או אמצעי חימום אחר כמעט בכל בית. אז למה שנשלם מחיר גבוה כל כך על תחביב או הרגל של שכן? שלא כמו גלישה או צפרות, הקמין הוא תחביב שהופך את החיים של מאות אלפי ישראלים לגיהנום בכל חורף. תחביב מסוכן לבריאות שממלא מדי ערב את הבית שלי בריח של עשן, שלוקח מאיתנו את האפשרות לשבת בחצר או במרפסת למשך חודשים. את החופש הפשוט לפתוח חלון. אחרי שעברתי כמה חורפים מלא עשן, הבנתי שאני בן ערובה. השכנים שגרים ממש לידי מחזיקים כבת ערובה את הבריאות שלי ושל הילדים שלי. זה נכון, הקמין שלהם אצלם בבית במה שמכונה חזקת הפרט. אבל את הפסולת של הקמין, העשן, הם שופכים אליי הביתה דרך הערובה, ואין לי איך להתגונן. אין לי אוויר אחר, ואני ממש לא היחיד. במשרד להגנת הסביבה התקבלו תלונות על עשן קמיני עצים מכל קצוות המדינה. אז מה אפשר לעשות? כבר 9 שנים יושבת במשרד להגנת הסביבה המלצה של ועדת מומחים לזיהום אוויר. ההמלצה ברורה, לאסור את השימוש בעץ ופחם לחימום ביתי בישראל. אפילו בקנדה הקפואה יש מחוזות שאסרו בהן את ההעסקה בעץ. אם המשרד היה פועל כפי שהמליצו לו ב-2011, מאות אלפי ישראלים לא היו נחנקים בבתיהם ב-2020. עוד לא מאוחר לפעול.